רגע, אני רוצה לדעת לך עוד היבט. כשאתה בתוך חלום ואתה קם, המצב רוח שלך פה מושפע ממה שקרה לך בחלום. זה בטח, זה קורה לי הרבה. ואם בחלום בא לך איזה רעיון, כשאתה תקום אתה תעשה אותו. נכון. ואם פה בא לך רעיון, אתה תעשה אותו בתוך החלום. זאת אומרת שלמרות שכאילו התודעה שלך נפסקה והפכת להיות מישהו אחר, אבל אף על פי כן יש מה שנקרא רשימו. נכון. כי מה שקרה לי בתוך החלום בחוויות, תכף דוגמה, נגיד, זה כמו בדיוק בסרט ההוא, איך קוראים הסרט ההוא? אבל אתה אומר שבן ההוא של חלום בתוך חלום התחלה, אתה מבין, אתה משנה לו משהו בחלום ושהוא יוצא, כי זה ככה ועוד המציאות. עכשיו אני רוצה... זה לא חיים, זה העניין. אז רגע, אליה, אז אין מציאות בכלל. לא, אבל אפשר שנייה כאילו להגיד משהו? כן, תגידו. עכשיו, זה עוד פעם, כל מי שכאילו שקראתי את עסקי, כמו בודה או ויפאסנה שעשיתי, שדיברו כאילו שיש קרמה, כביכול, עוד פעם, לא הקרמה, כאילו, שאתה כאילו, שקורא לך דברים, דוגמה, כי יש לך זיכרון מסוים שהוא רשימו, בסדר, לשפה שלנו, שבאת איתה. ויש לך רשימו כאילו שאתה גם תלך. כאילו שזה יעבור לדבר הבא, כאילו שיש... בסדר הבא, אוקיי. זאת אומרת, יש דברים שקורים לך לא בזכות, כמו שאתה אומר, יש בן אדם עשיר, אני עוד דבר, כאילו... אתה כאילו, כמו שיש דוגמה, אדם שהוא... אני אסביר לך את זה, נולד בוגר יותר, נולד במבין יותר. בגלגול הקודם, אולי עשה משהו. לא, אבל כאילו יש לו רשימו כאילו מסוים. כאילו הוא בא עם איזה משהו אחר. Okay. הוא בא עם איזו התקדמות, הוא בא עם איזשהו מצב אחר. אני מבין. עכשיו בואו תסתכלו, בסיפורי מעשיות של רבי נחמן יש פה תחרות זיכרון. כל אחד סיפר מה הוא זוכר, מה היה פעם. והיה אחד, ואחד אמר אני זוכר מה היה שהייתי ילד, ואחד אמר אני זוכר שהייתי בבטן, ואחד אמר אני זוכר זה וזה וזה. והיה אחד שהיה הכי צעיר ואמרתי, ועניתי ואמרתי, אני זוכר את כל זה ואני זוכר כלום. מה אתה זוכר הכי רחוק? אני זוכר כלום. מה זאת אומרת זוכר כלום? הכוונה היא שאתה מצליח להזדהות עם שום דבר. אם אתה, כשיגידו לך כלום, אתה תחווה שזה, אם אתה תחווה שאתה כלום, שאתה גם אתה אבל גם כלום, אז אתה הכי זקן. והיה זקן יותר מכולם, אתה גם הכי צעיר ואתה גם הכי זקן. אתה מזדהה עם כלום? אני כן. זה היה נצחי עכשיו. עכשיו, וגם אתה מזדהה, וגם אתה מזדהה בו כרגע. באמת זה נשאר לו הכלום הזה כאילו? לא, אני... גם עכשיו אתה כבר זה, תקשיב. גם עכשיו אתה משהו? סתם משהו כאילו. תאר לעצמך שאנחנו עכשיו מדברים פה ואנחנו נמצאים בתוך חלום של פיל. והפיל הזה בעוד 10 דקות הולך להתעורר. ואנחנו פה מפלקח, אני אחי אחר מוות, אין לך אחר מוות. בעוד 10 דקות תהפך להיות פיל. זה יש לי גם עוד רעיון להסביר את זה. רגע, אני רוצה לקרוא לכם משהו מרבי נחמן, רגע, משהו מרבי נחמן על חיים אחרי המוות. טוב, אני יכול לשכוח, על זה אתה יכול לקרוא. אז תשכח. יש כוכב, נכון? מה יקרה אם תשכח? יש כוכבים שאנחנו רואים אותו, ואתה אומר, זה כוכב שהוא חי, אבל כאילו, יש כאילו... תגיד לי משהו, מה יקרה אם תשכח? יפה, אז בוא נתקדם. רבי נחמן אמר, אין חילוק בין חיים למיטה, מי שזוכה לדעת אותו יתברך. רבי נחמן אמר, בין חיים למיטה אין חילוק כי אם במידת המה אחת. שעכשיו אתה כאן, ואחר כך אתה שם. זה כמו חדר, רבי נחמן אמר, אתה עובר מחדר לחדר, מה השתנה? אבל בעצם שאני כן השתנה, לפעמים שאתה עובר מחדר לחדר, אתה גם שוכח הכל. אני רוצה להכיר לכם... אולי, אולי תזכור גם כן. רבי נחמן אמר, חיים נצחים יש רק להשם יתברך, כי הוא חי לנצח, ומי שנכלל בשורשו, הוא גם כן חי לנצח. כי מאחר שהוא נכלל באחד, והוא אחד עם השם יתברך, הוא חי חיים נצחי. מה רבי נחמן בא להגיד בזה? תדע לך ששום דבר לא חי לנצח. חוץ מהאלוהים. ומהצד שאתה אלוהים, אתה חי לנצח. הוא אומר מה שאני כאילו הבנתי. כלום. עכשיו אני רוצה להקריא לכם עוד טקסט בתורה קפה, שרבי נחמן אומר ככה, תתרכזו משהו יפה. כשבן אדם משיג בשכלו את כל מה שיש ביד האנושי להשיג, אז שב שכלו שכל הנקנה. אז השכל שלו הופך להיות שכל הנקנה. מה קורה שכל הנקנה? שכל הגדול הרחב. חכה רגע. ועיקר קיומו של אדם לאחר מיטתו אינו אלא שכל הנקנה. וזה הישארותיו לאחר מיטה. רבי נחמן אומר, אתה יודע מה נשאר לך אחרי שאתה מת? השכל הנקנה שלך. וזה מה שנשאר לך לאחר מיטה. כי שכל הנקנה הוא קיום של אדם לאחר מותו. רבי נחמן אומר, אתה רוצה לדעת מה יהיה ממך קיים אחרי שתמות? השכל הנקנה שלך.
למה זה שכל אני קנה? רבי נחמן אומר, למה זה שכל אני קנה? מה שהאדם יודע הרבה דברים בידיעה אחת. זה נקרא שכל אני קנה. כי קודם צריך לדעת הרבה דברים. וכשאתה משיג את הדבר, משליך את הקדמותיו ויודע הדבר בידיעה אחת. אני לא יודע. מה זאת אומרת? כשאתה מגיע לידיעה של האחד שאתה יודע את הכל בבת אחת, שבן אדם מפתח את השכל שלו, מפתח, תראה, אף אחד פה לא יכול להתחייב שהוא יחיה לנצח. לא, אתה גם לא יכול להתחייב שתהיה קיים בכלל. לכן רבי נחמן אומר שאין לך קיום ממשי. כי אתה אומר, אני רק שחקן בסרט. אבל אם אתה מפעיל את השכל שלך עד הסוף, אז אתה לא יודע שום דבר, ואז כשאתה חוזר לפה, אתה יודע בעצם שאתה אבימאי. אם אתה יודע שאתה אבימאי, אז אתה בעצם בחווה שתוכל לנצח. אז אני בסיכומו של דבר, בזה נסיים דיים, בסיכומו של דבר, בחווה מסוימת, אני יודע שבעוד רגע אליעד שפה לא יהיה קיים. בפרספקטיבה מסוימת, בעוד רגע אני יודע שאליעד שפה תמיד, תמיד היה קיים ותמיד זה לא. מצד אחד, אליעד שנמצא במקום ובזמן הזה, בעוד רגע לא יהיה. הוא יהיה אליעד, אבל במקום ובזמן אחר. בזמן אחר. נכון? הנה אליעד במקום ובזמן אחר. מקום ובזמן אחר. עכשיו, מצד שני אני יודע, מבין, ש... אליעד, שמי שנמצא פה, גם נמצא פה תמיד. כאילו אני תמיד נמצא פה, ותמיד נמצא פה, ותמיד נמצא פה, ותמיד נמצא פה, ובכל פעם יש רק צמצום אחר. ומהיבט נוסף, אני מבין שיש את האחד שלא משתנה לעולם. דהיינו בסיכומו של דבר, יש רבדים שמשתנים, ויש רבדים שלא משתנים. ואני רוצה להוסיף עוד משהו. ומה שאנחנו מסבירים פה, אז למה זה מעניין? נגיד הדת, הדת מעניינת רק אם יש חיים אחרי המוות, כי אם אין חיים אחרי המוות, מה אכפת לי? כאילו כל הקונספט שלהם בנוי על זה שאתה חי אחרי שאתה מת. כן, שכנשמור כבר על המערכת הקבוצתית, כי... לא, אני אומר, התורה אומרת שמקום השכר זה אחרי שאתה מת. אחרי שאתה מות, תגמלו אותך על זה. לא נכון, זה בוא עכשיו. אבל מה אני מסביר? זה מה שאני אומר. אני אומר שגן עדן וגיהנום זה כרגע, והעולם הבא והעולם הזה זה כרגע, הכל זה כרגע. ואם כרגע אתה תבין את מה שאני אומר, אז כרגע יהיה לך יותר טוב. לא, מה יהיה אחרי שתמות? אחרי שתמות לא אכפת. מבחינתי, אחרי שתמות יכול להיות שלא תהיה קיים, זה לא משנה. אבל כרגע יהיה לך הכי טוב שקיים. אז האדם אומר זה שבסופו של דבר יכול להיות לך רשימו. רשימו. אתה לא תזכור מי אתה. מהיבט מסוים אתה ממשיך, מהיבט מסוים זה בכל הגן נוצר מחדש. עכשיו... אני שואל אותך, איך אתה יודע שבעוד שבוע, איך אתה יודע שעוד שבוע יהיה קיים? אולי בעוד שבוע הזמן יפסיק לעבוד. שנייה, אתה לא... שמעת אמרתי? כן. אתה עוד יש משהו שאתה יודע שיקרה בעוד שבוע? דוגמה. משהו שיהיה בעוד שבוע? אני יודע שיהיה כתוב בארץ. איך אתה יודע? אולי בעוד שבוע יפסיק הזמן, לא יהיה זמן. אולי בעוד שבוע יהיה כמו לפני המפץ הגדול. אולי? בסדר, אני אומר, תבין, גם זה יכול להיות. אני משער לעצמי, בסיכוי גבוה למה שאני יודע לפי... תחזית, יש תחזית. תחזית שלי. אבל שתבין שגם כשאתה יודע מה יקרה בעוד שבוע, מה אתה לא במשך? אז בואי, אני קראתי משהו אחר. אוקיי. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים שישאר רשימו, רשימו, אז לי יש את הרשימו שלי של עכשיו, משפיע על עוד דקה ועוד שנייה ועוד מחר ועוד זה. זאת אומרת, מה שאני יוצר את מה שאני אהיה. או שלא, או שיכול להיות שכולם כבר קיימים, ואתה רק זז ביניהם. זאת אומרת, מה שאני עכשיו משפיע, כמו בפסיכולוגיה. נכון, סיבה ותוצאה. סיבה ותוצאה משפיעה על זה. וזה כביכול הקרמה שהם מדברים. לא קרמה באיזה משהו. זאת אומרת, שמה שאתה יוצר את מה שאתה. ההיגיון אומר, ההיגיון, שיכול להיות שהוא לא נכון, אומר שכמו שבעולם הזה יש דברים שתלויים ברגע הקודם, יש דברים שלא תלויים ברגע. למה לדוגמה עכשיו אני יושב ככה? חלק מזה זה בגלל דברים שקרו לי בחיים קודם, וחלק מזה זה הקראים. תראי, למה הוא יושב בדיוק ככה? למה עכשיו יושב ככה? למה הוא לא יושב ככה? חלק מזה זה סיבתי, וחלק מזה זה הקראים בתפיסה שלנו. מסקנה, גם אחרי שתמות, חלק מזה יישאר, חלק מזה לא יישאר. ובגלגול הבא, חלק יישאר וחלק לא יישאר. הוא לא מסכים, הוא חושב שהכל אחד. השאלה שלי היא... לא, זה הנחה. עוד הפעם. מה אמרתי? זה לא הנחה. אתה לא שמעת, אמרתי בתוך השכל שלא בטוח שהוא נחה. אבל אמרתי זה בעוד חלק. אז גם אני שואל אותי. הבנתי שהגוף פיזי זה גוף פיזי. השאלה אם מחשבה זה פיזי? תודעה זה משהו פיזי? שאתה בתוך חלום, הגוף הפיזי שלך הוא פיזי? המחשבה היא פיזית? המחשבה יותר פיזית מהגוף? יש גוף ויש מחשבה? בכלל שאתה בחלום, אתה נמצא גם פה וגם פה, אולי אתה תמיד או פה או פה. שאלת כל השאלה. מה אתה הבנת את הסיכום?
מה אני הבנתי? כן. הבנת אם יש חיים או חלומות, אין? הבנתי שכן. מה הבנת? הבנתי שהכלום נשאר כלום. שברבדים מסוימים יהיה כמו כדור הארץ. ואני שקחו לי. גם כדור הארץ, גם כדור הארץ, לפני מיליון שנה לא היה איפה שהוא נמצא עכשיו, היה במקום אחר. לפני 100 מיליון היה במקום אחר, כי אפילו היקום מתרחב. זאת אומרת, יש מה, זאת אומרת, יש... כל ידע שאני מקבל... לא, אבל יש, ומצד שני הוא גם זז כל רגע. אבל יש דברים שמשתנים בתדירות כזאת, יש דברים שמשתנים בתדירות כזאת. הידיעה של האני שלך קיימת תמיד. איך קוראים לך, אתה זוכר יותר זמן. יש דברים, נגיד, אתה ידעת שאתה קיים לפני שדעת איך קוראים לך. כן. יש סיכוי שתשכח איך קוראים לך, אבל יש סיכוי יותר קטן שתשכח שאתה קיים. Mm-hmm. אז רבדים לשם, יש דברים שאתה נאחז בהם כל הזמן, יש דברים שאתה שוכח. יש רבדים, יש עוצמות מסוימות. אז עכשיו, איך זה שיש כאלה שאומרים שכאילו עושים להם שחזור גלגולים, אני אעצור, עזוב אותי. נו. יש אנשים אומרים שחזרו עכשיו... אם אני רוצה, אני יכול לעשות לך שחזור גלגולים ותזכר שהיית קרנף פעם. תעשה לי דבר. לא, יש איזה שעושה כאילו היפנוזה. תבדוק. תשאל את עצמך למה אתה מתנהג כמו שאתה, תראה שפעם היית קרנף. תראה שוואלה, אם הייתי קרנף, עכשיו הכל ברור. מה? אתה לא מרגיש לפעמים שאתה מתנהג כמו קרנף? או בהמה. לא, כמו קרנף, לא בהמה, קרנף ספציפי. תבדוק, תראה, לך לטבע, תסתכל מה מייחד את הקרנף. ואחר כך תסתכל מה אתה שונה משאר בני אדם, תראה, אתה בדיוק כמו הקרנף. קרנף זה חבר... אבל אם אתה תבדוק את זה, אחר כך אתה תבדוק מה מיוחד בתרנגול, מה מיוחד לך, תראה גם אותו דבר. הוא בתרנגול? לא משנה, זה כמו כל דבר. בגלגול הקודם היית שולחן. אותו דבר, תבדוק מה מייחד בשולחן, בסוף אתה תראה שזה דומה. אבל אני כאילו... זה בגלגול. עזוב את הדעת, אתה יומדול, זה מה שאני אומר. אני הבודהיזם, או בודה שמר. גלגולים. שנייה, לא הוא גם השולחן, עכשיו הוא גם השולחן. לא, לא הוא השולחן. בתוכו יש את כל ההיבטים, הבית של שולחן, הבית של קרנף, מה שאתה רוצה. הוא לא אומר את זה סתם. אני מבין שבאדם כמו בודה שאמר את זה. טוב, אני אתן את התשובה. הוא לא אמר את זה סתם, הנחת עבודה, הוא אמר, רק מה אמרת, אני מאמין ש... אז בזה נגמר השאלה. אני לא מאמין בכלום, כי אני לא יודע כלום. בסדר, אבל אני כן יודע, ולא יודע, ולא משנה. אבל לדבר עם אדם, כמוהו דרגתו כביכול בסדר אמר, אז הוא לא המציא את זה מאיזשהו... אולי כן, ומשה רבנו שדיבר, לא המציא. שנייה, לא משנה, בסדר? אני יודע, שמה אני אשאל? אני אתקדם השאלה. אהבתי, שאל אם זה אוקיי. אתקדם השאלה. מה הוא התכוון? שהוא דיבר על גלגולים. למה שאתה מבין שהוא התכוון? מה זה למה הוא התכוון? אתה רוצה להגיד לך למה הוא התכוון? מה זה למה הוא התכוון? אתה רוצה שאני אתן לך 10 תיאוריות, ואז תגיד לי, מי אמר שהוא התכוון לזה? נגיד שאני אגיד לך למה הוא התכוון, ואז תשאל אותי, ומי אמר שהוא התכוון לזה? לא אגיד. אין, אני יכול להוכיח לך שהוא התכוון לזה? לא. דרכך דוגמה, הבנתי את השכל, סתם דוגמה, עוד פעם. אני מסביר שזה כמו פירמידה, חברים. אני מסביר שזה כמו פירמידה. פירמידה, יש דברים שתמיד... יש דברים ש... יש רק דבר אחד שישאר תמיד. המחייב הראשון, כלום, אין, בלה בלה בלה. המחויב הראשון, כל השאר.